Minimo. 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 זה המרכז של העיירה, הכיכר המרכזית עם הקתדרלה. Oi, acreditas que eu já fiz fotografia só para fundo atrás? Aqui é sempre o mesmo sítio onde você pode. יש עכשיו בעיירה הזו פסטיבל של שוקולד. אבל מתחיל להיות קר. והכניסה לאובישו מהכיוון של המלון. תראית לא אריה? נכון. אהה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 ה
רוצה כסף מהאנשים. זה בשביל ידעים. זו כנסייה שהפכו אותה לחנות ספרים. זו הכנסייה בכיכר המרכזית של העיירה, הכפר, כנסייה מ-1700.